בהרבה ישיבות, מקומות עבודה, כמו גם פה, יש נוהגים להתפלל מה נקרא מנחה קצרה. תפילת שמונה עשרה, בלי חזרה, פעם אחת, צ'יק צ'אק, בקבלנות. וקוראים עדיין לקדוש, ואז כל אחד ממשיך להתפלל בשקט לעצמו. השאלה, האם המנהג הזה נכון, או שהוא לא נכון? יש לו תוקף, אין לו תוקף. אז קודם כל, המקור של הדברים בספר הקולבו, בדיני תפילת מנחה, הוא כתב, ציבור שלא התפללו ואין שהות ביום להתפלל לציבור בלחש ולראית שליח ציבור לפני התיבה, אף על פי שאסור לבוא לידי כך, אפילו אחי יוצאים הציבור ידי חובתם בתפילת שליח ציבור. זאת אומרת, תפילה קצרה, בלי חזרת השליח ציבור. וזהו חובתם. צריכים הציבור לעמוד אחריו בשעה שיורד, אבל פה מדגיש הכל בו, מראש התפילה ועד סופה. כאדם שהוא מתפלל לעצמו ואין לו סיכין ואין מסיכין, גונים בדושה ואחר כך מופיעים על פדיהם, ואומר תחילה ואחר כך קדיש עליהם. זאת אומרת שהכל בו פה מתאר מצב שאנשים הם דחוקים, הם ממש לפני, ממש הציבור דחוק לו הזמן לפני השקיעה, אז הוא אומר תתחילו מיד בלי חזרת השס, תתחילו תעשו תפילה אחת. והציבור בכל אופן, כשהוא עושה את התפילה הזאת, הוא צריך להתפלל את כל התפילה עם השליח ציבור ביחד. ככה משמע מספר הכל בו. למרות שאתמול קראנו שלשיטת הרמה מספיק לקרוא עדיין לקדוש, כל בו כותב לקרוא את כל התפילה. למרות שהכל בו התיר תפילה של הציבור כולו יחד עם השליח ציבור רק בשעת הדחק, מהכל בו משמע שזה בשעת הדחק. אבל הבית יוסף כתב ככה, ועכשיו נהגו ברוב המקומות להתפלל לכתחילה שליח ציבור תפילת מנחה בכל רם, כדי שיענו קדושה אחריו ולא יצטרך לחזור ולהתפלל בכל רם. זאת אומרת, יוצא שמדברי הבית יוסף, שהעניין הזה להתפלל בלי חזרה, אפשר לעשות אותו לא בדיעבד, אפשר לעשות אותו לכתחילה. ככה משמע מהדברים שלו. אבל הדרכי משה, הוא השיג על הדברים של הבית יוסף וקבע שתמיד יש להקדים תפילת לחש לחזרת השליח ציבור מלבד בשעת הדחק. כמו שאנחנו מבינים מדברי הכל בו. ככה הרמ"א כותב. אין. אבל אנחנו לא נוהגים ככה. לא נוהגים כמו שכתב הבית יוסף. מרן המחבר פסק בשולחן, כשהוא פסק את הפסיקה שלו בשולחן ערוך, הוא בכלל לא הזכיר את האפשרות שכל הציבור יתחיל את התפילה ישירות עם השליח ציבור. והדין הזה הוזכר רק ברמה. מה יוצא? מכאן משמע שתפילה קצרה היא ראויה רק בשעת הדחק. אי אפשר לכתחילה לבוא ולהתפלל בלי חזרת השליח ציבור. וככה כתב בעצם המשנה ברורה הלכה למעשה. הוא כתב, ובלא שעת הדחק הסכימו הרבה מהאחרונים שלא לעשות כן, כי עיקר התקנה הייתה מדינה להתפלל מתחילה בלחש ואחרי זה בקול רם. אי אפשר לעשות לכתחילה דבר שהוא בדיעבד. ככה כותב המשנה ברורה, הייתה תקנה, יש תפילת לחש, לאחר מכן חזרת השליח ציבור. יש מקרים קיצוניים שזה בלתי אפשרי, אוקיי, זה יוצא מהסקאלה. אבל סתם אני רוצה עכשיו לקצר בתפילה, אני לא יכול. וככה כתב גם בילקוט יוסף בחריפות נגד המנהג הזה, הוא כתב, מה שיש נוהגים שמתפללים תפילת מנחה מקוצרת בלי חזרת השליח ציבור, אין מנהג זה נכון לפי ההלכה וחובה לבטלו. אולם אם יש מניין מצומצם, עכשיו הוא מביא את המקרים שכן אפשר להשתמש בזה. אם יש מניין מצומצם, מתוך העשרה יש כמה אנשים שהם ככה מרחפים, שלא יטו אוזן, לשמוע את חזרת השליח ציבור וגם לא יענו אמן. יש להעדיף באופן כזה להתפלל תפילת 18-1, בין בשחרית, בין במנחה. וכשיש שם מניין של יראי שמיים ומכל שכן שיש מספר גדול, יש תפילה, יש שם 100 איש. שלא ייבצר שיש עשרה מכוונים לפחות בסוף הברכות של החזרה, חובה להתפלל מנחה עם החזרה וחלילה להקל. אז הוא כותב, ולכן חובה קדושה מוטלת על ראשי הישיבות, לבטל מה שנהגו בכמה ישיבות, לדלג על חזרת השליח ציבור, ולהחזיר העטרה ליושנה, ולהנהיג חזרת השליח ציבור כתקנת גאוני ישראל, ויעמדו על המשמר, וישגיחו שהקהל יטו אוזן קשבת לברכותיו של השליח ציבור, ויענו אמן. אז מכאן קשה לכאורה על הרבה מקומות, ישיבות, מקומות עבודה, שם נוהגים לכתחילה, לא בדיעבד, יש לו זמן, הוא יכול להתפלל אחר כך. הוא מתפלל מנחה קצרה, וזה לא דחוק. אז איך מיישבים את זה? אז בא רבי יעקב קמינסקי, בחידושים שלו על השולחן ערוך, בספר אמת ליעקב, והוא כתב ככה ללמד זכות. הוא כתב שעיקר תקנת חזרת השליח ציבור, למה תקנו אותה? זה היה בעיקר בבתי כנסת שהיו שם עמי ארצות. שהם לא ידעו להתפלל. אז כדי שהם יתפללו, תקנו תקנת חזרת השליח ציבור כדי להוציא אותם ידי חובה. אבל במקום שזה היה כולם תלמידי חכמים וכולם יודעים להתפלל, הוא כותב שמה ששמה לא הייתה את התקנה הזאת בכלל.
ולכן זה הטעם שבהרבה ישיבות אינם חוזרים התפילה במנחה, שבבית המדרש לא הייתה התקנה כלל, ורק בשחרית חזרו התפילה אפילו בבית המדרש. למה? משום סמיכות גאולה לתפילה, שאי אפשר להפסיק אחרי גאל ישראל כדי לענות לקדושה, ועוד פעם אי אפשר. אז שם בשחרית כן עשו את זה, אבל במנחה התפללו ללא חזרה. אבל רוב הפוסקים לא הסכימו למנהג הזה, וכתב הפסקי תשובות, אבל בלא שעת הדחק אין להתפלל אלא כפי תיקון חז"ל, תפילת לחש, ואחרי זה חזרת השץ. ובפרט לאלו שהולכים לפי, בעקבות הארי הקדוש, צריכים להיזהר בזה, כי מובא בשמו שהקפיד על כך מאוד. וידוע גם הבן איש חי כותב שחזרת השליח ציבור היא יותר חשובה מתפילת הלחש על פי דברי הארי, והיה מצווה להתפלל בתיקון חז"ל אף אם מתחילים תפילת לחש סמוך לשקיעת החמה, באופן שידוע שחזרת השץ תהיה לאחר השקיעה. זאת אומרת, הלכה למעשה, לכתחילה לא עושים טוב שקוראים מנחה מקוצרת, אלא אם כן בשעת הדחק. אם זה לא בשעת הדחק, צריך לקרוא תפילה מלאה עם חזרת השליח ציבור כמו שצריך. עכשיו דבר נוסף, האם לפי מה שקראנו עם הכל בו, האם צריך להתפלל את כל התפילה, כשאנחנו עושים תפילה מקוצרת עכשיו בשעת הדחק, האם אני צריך להתפלל עם השליח ציבור עד האל הקדוש, או שאני צריך להתפלל איתו את כל התפילה כולה? למעשה נוהג רוב העולם כפשט דברי הרמה, שהשליח ציבור מתפלל בכל רק עד האל הקדוש. ככה רוב העולם נוהג. הביאור הלכה, הוא מסביר למה ככה נוהגים הלכה למעשה. מסביר הביאור הלכה שבאמת היינו צריכים לכאורה לקרוא את הכל. צריכים לקרוא קדושה, האל הקדוש, להמשיך איתו לימודים עד הסוף. אבל בדרך כלל אחרי האל הקדוש אתה קשה לך להשיג אותו, כי יש מרווח כזה של עד מודים, יכול להיות שאתה תפספס אותו. לכן כותב הביאור הלכה, אולי טעם המנהג משום שברוב נוהגים הציבור להמתין עד שיסיים השליח ציבור האל הקדוש, וקשה להם להשיגו אחר כך לומר שומע תפילה ומודים בשווה, ואם כן, מה תועלת היא אם מתפלל השליח ציבור בקול? לכן השליח ציבור לא מתפלל את כל התפילה בקול, אלא הוא מתפלל עד האל הקדוש וסגי בזה.